תושבות ותושבי קריית טבעון, סרטון קצר ממני אליכם. לפני 5 שנים נתתם בי את האמון, איש צעיר עם חלומות, עם תקוות, עם רצון להצעיד קדימה את היישוב הזה, את היישוב האהוב שלנו, את קריית טבעון. והאמון הזה שנתתם בי אז היה הצעידה לדרך שאיתה קמתי בבוקר, מדי בוקר בשנים האחרונות. בחיוך, באופטימיות, מתוך רצון לתת שירות לתושבות ותושבי היישוב הזה 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע. יש לי ויש לנו עוד חלומות, עוד תקוות, עוד דרך לצעוד, ואני רוצה לבקש מכם, מכולכם, להמשיך לצעוד איתנו במסע המשותף שלנו. ואני רוצה לבקש מכם הפעם לתת בי ובנו אמון על מלא, לתמוך בנו בשני פתקים. פתק אחד ברשימת תנופה לטבעון, אותיות ת' למד, האנשים שאיתי, הרשימה שלי. ובפתק השני, הפתק הצהוב, עידו גרינבלום לראשות המועצה. אני רוצה לבקש מכם להשקיע 5 דקות בשביל 5 שנים. 5 שנים של חלומות, של תקוות ושל עשייה לטובת היישוב שלנו. אני מחכה ומתרגש לפגוש אתכם מחר בקלפיות. תודה רבה.